אחרי הגשם ואחרי החורף, הרבה פעמים יש שערות, והשערות האלו גורמות לזה שדברים שהיו תמונים בקרקע נחשפים. אני פה ליד המצודה של אשדוד, מצודה ידועה, והסתכלתי פה על הקרקע, ואפשר לראות ש... אני לא יודע אם אפשר לראות, זה את האמת קטן מאוד. יש כאן מטבע שמונח על הקרקע. רגע, נראה את האצבע שלי. הנה, זה המטבע. כן. קשה לזהות, בואו נזיז אותו, הנה זזנו אותו מהחול. זה מטבע מהתקופה המוסלמית, לא יודע איזה את האמת, אבל הוא היה מונח כאן, כנראה איזה 1,000 שנה. אבל הגלים והגשם וכו' וכו' חשף את זה ואפשר לראות את זה. אתם רואים? זה המטבע.